מעניין. אבישלום, השאלה היא האם אין פה סיפור בעצם של הידרשות לתורת משפט פורמליסטית שנוח לי. אני לוקח על... כאילו, הוגעתי את מוחי בסיפור שאתה מצאת, אבל בעצם אתה אומר את זה הרבה. יש איזושהי הלכה מפעם או איזה סעיף מפעם, שיש לו רקע מסוים וכולנו יודעים מה הרקע, ואז אני, אתה יודע, באבולוציה שלו אני עוקר אותו ושוק. עכשיו, בעצם זה, למה זה יוצא דופן? או האם זה יוצא דופן בעצם? העובדה שפעם יש לך איזושהי, למשל, תחזור להרצאה שלי, יש לך איזשהו מהלכים שנעשו בשנות ה-50 חוקתיים, עם איזשהו היגיון, אתה בא בשנת 95, אתה אומר, יש לנו פה איזושהי המשכיות ובטוח וברור, והנה תראו איזה יופי וקדימה. זה לא כזה יוצא דופן בעצם, או שכן, אני לא יודע. ולחיי מיכאי, באמת עם מה שסיימת, זאת אומרת, זה נשמע, מי שבא לגמרי מבחור, נשמע כמו עליית הפוליטיקה השאסית, מה שיהיה בסוף שאסניקית, הפוליטיקה המזרחית, שבאמת הוא, הרב עובדיה היה גאון בהרבה תחומים, וגם פוליטיקאי גאון, אז זה חלק מ... זאת אומרת, זה נראה לי, לא יודע, זאת שאלה כאן, וזה ברור מאליו.